פנימה של קארטר ללייזדן. ככה הם נסחק. מיישר את הדיוק על הגב. הול בוחן את היריב. ואומר, אוקיי. ברוכים הבאים לליגה הלאומית. אני פה שולט בסכנה. יש סכנה מלייזדן. תן את זה. פעם, זה מקפט פנימה. הכל קרוב לך במקוש כזה. לייזדן. עושים את הול מתחת לסל. אמירם מקבל את זה מחצי מרחק. יריב אמירם עם נקודות ראשונות. דידי. אמא לג'ימי הול. דוד יוסף תנועה מצוינת. לא משתחרר, הוא מחפש את הזריקה. לוקח וקולע. רוזנברג. זה בפינה. קארטר שובר. מתחת לסל. עכשיו יוז, אמירם, עם שלושה, היא נכנסת, היא יוצאת החוצה, עם 0 מ-2. קיקוס, לטבעת, ספק קצת צעדים, אין ספק בנוגע לנקודות. קצת לעצור בפאול, קצת לעמוד... הנה יוז, פעולה ראשונה שלו, הוא שינה פה את הכל. מול קיקוס. נותן איזה מצוין לאמירם, איזה כדור. אמירם עם הטאץ'. עם דודי. יפה. הול מתחת לסל מסתובב. סל בעבירה ובסק זמן. הוא לא קופץ לדנקים. אולי דיוק יכול לעשות דברים אחרים. אמירם משאיר את הול פנוי. והוא בינתיים חוגג על שלטון דיוק. שעוד השלמה ביתרון 9. קארטר. הוא מקפץ פנימה. כולה עוברת לאזורית. הול במרכז, אמירם, אין הגנה, אפילו לא קצת. נכון? אמירם עם 9 נקודות. דיוק לוקח את זה פנימה. נקודות ראשונות שלו. ביטתי, נותן לקארטר. דן מסתובב, משאיר את זה לקארטר, השתיים קלות. דיוק מצחק את הכרטיס הכפול. עכשיו דודי רץ קדימה ודודי יסיים. הוא מהיר, דודי במפרצת. יש לו כבר 6 נקודות. הצד השני, לייזדן. נכנס לתוך היער, קארטר יוצא עם הכדור, עושה סל ועבירה. יוז. להול. חצי מרחק, יד לקה. עם דיוק. דודי מקבל את זה, דודי. סל ראשון דרך הקרש. שתי שניות, שנייה, יוז לוקח את זה פנימה, על הבאזר, זה נכנס. טרבון יוז, מורד. יוז לאמיר, אמיר, יש לו ידי טובה, הנה שחר אמיר, יורש לשער ראשונה. בינתיים שחר אמיר מאבד, רוזנברג יוצא עם הכדור קדימה. רוזנברג ימצא את הדרך לטבעת, די בקלות. איך בדיוק נכנס אותו ללחץ, דורש הרבה תיאום. הול נותן לאמירם, איזה מסירה נהדרת. סלים פה ג'ורה. המסירה הזו הפעם לא מספיק טובה. נחטפת. קיקוס. עצור במעבר השלשה. ואיזה. עכשיו לייזדן פה לידינו. נותן את זה ליוז. הרגע האחרון עובר את חצי. הול שוב פנוי מחצי מרחק. ואסור לתת לו את המחר הזה. או, לא טוב. בקפית, בקפית. קארטר. זה להחזיר. זה מצליח. רוצה להגביר את הקצב דרך רוזנברג, הוא לוקח את זה, מוריד לקארטר בשמאל! קארטר, ביקה לנתי כהן, הוא מחזיר את עידן פז על שתי העבירות שלו. דודי עם הזריקה, יורד, זה שלטון מתחת לסל. עפולה רצה, קיקוס, קיקוס לבד, קיקוס לא, קארטר, כן, עם הפולו דן. ויותר טוב מבחינת דיוק שלטון, דדון, שנייה אחרונה, וואו, על הבאזר דדון מוציא מזה נקודות. בזמן חיכו עד שהכדור הגיע. קיקוס פנימה לרוזנברג. עוד שתיים. ועוד השרון כבר הייתה ביתרון דו ספרתי. עכשיו ג'ימי הול מתחת לסל. שתיים קלות. חוזר של שטו. עכשיו קארטר במעבר. נותן לשטו, מחזיר את זה לקארטר. יופי של שיתוף פעולה בין הגבוהים. גדל! כאילו 11 נראה לי רמת גן כזה. לא, רמת גן פיני פוטר, אבל אולי עוזר שלו לב. תראה את זה, שיש מצב של dead ball situation, אחרי זה דוד עונשי, אחרי time out.
שלושה של רביץ', אפוט הול עולה ומקבל, קרטר איתו, ברגע שהול מוריד את הכדור לכדרור זה בעיה, עכשיו דודי עושה תנועה מצוינת והול מוצא זה לקרטר, עכשיו דן, זריקה הזו שנכנסת, נקודות ראשונות שלו, מאז הרב קרון תשפר, היא יכולה לעשות את זה בעבד דור קול עם הקהל וג'ימי הול, ג'ימי הול מצוין אחרי ההפסקה אז קודם כל בהוד השרון מבקשים פחות זריקות מבחוץ וללכת יותר לצבע, אולי קצת להוציא עבירות קשות יותר בהגנה תודה רבה, מצד אחד לוטטי קולע שלושה, מצד השני יוז מחתי עכשיו כדור טוב של לוטטי לקרטר במתפרצת גם בגל השני, אם זה בריבון התקפה וקולע את המתפרצת ג'ימי הול נותן לדדון לשלושה אין דדון מדייק קו, בלי הכדרור, הולך נימה לשלטון שלטון מסתובב וגורש סייפש, אם היו שם שני סרבים אני חושב וקרטר עם ריבאונד בקפה, לא מצליח לעשות מזה עכשיו שלטון והנה ברגע שהוליור דורי סער טס קדימה בפינה לשלשה של דודי עם החדירה היפה לסער, הכדור מקפץ החוצה הנה הול, שוב על המגרש, מרגישים אותו פעם אחת והפעם השנייה זה כבר הופך לנקודות פנימה לאמירם, יוצא את זה החוצה לפז דודי משתחרר עוד אחר רוזנברג, נותן את זה ללייס דן שמחזיר שלשה משלו להזדן במשחק מאוד רגוע דודי הולך פנימה, דודי מוציא מזה עוד שתיים דיברנו רוזנברג עוצר וקולע בעיה, גנטית קוס קאטר מגיע לחסימה דראפיץ' מנסה לברוח מאחורי ההגנה קיקוס לוקח את זה לבד אין לו רוזנברג דוחף, שוב אפולה מגיעה מהר מאוד למתפרצת ואין מי שימתין לה בצד השני בהגנה שוגר לו את הקו תנועה, פה אנחנו יודעים כמה הקווים קרובים ביטחתי לקיקוס עם השלשה הול פז מתחת הסל, מקבל את הכדור נהדר ביטחתי ידע בלך של שחר אמיר, נועם פרץ בפינה, יש לו יד לילד נועם פרץ כל משחק שאנחנו משדרים, אנחנו פוגשים אותו טיים הול, סל ועבירה לוקח את פז, מאחורי הגב לקרטר, איזה יופי, ביטחתי משחק במשחק הזה ביטחתי עם 8 אסיסטים ו9 נקודות פז עם החדירה, דודי מחצי מרחק תן ליוז, יוז, ייקח את זה בשנייה האחרונה על רגל אחת רבון יוז, פעם שנייה במשחק עכשיו מתחילה את הרבע הזה עם איבוד כולה, כדור בעיניים של לוטטי מפיץ את זה לאלי יוז הוא הגיע כל מה הוא שחקן יותר רב גוני הול נותן לפז אבל בוא נראה קצת לחץ יוז, עובר את רוזנברג, לוקח את זה פנימה, מוציא לפז פנוי! הנה השלשה הראשונה של עידן פז, קאמבק. לוטטי, רוזנברג נשאר לבד לגמרי, ומעניש. עכשיו דדון איתו, רוזנברג חופר לאחור. רוזנברג מסתובב, נהדר, ועושה עוד שתי נקודות. קרטר מוציא את זה לרוזנברג בסוף שעון, הוא צריך לזרוק, הוא מעדיף את החדירה ועושה נכון כי בצבע אין דראפיץ' אוהב את האזוריות האלה זה לחם בשבילו, הוא מחטיא הוא חוזר אבל של שלטון יוז, דודי, שלושה נוספת רק שתיים, עכשיו נראה נימה להול, העזרה היא של דראפיץ' הול מול שני שחקנים, מה הוא עושה? הוא יוצא מזה איתן ג'ימי הול מוטטי קרטר פנימה לשלטון, הוא חוזר וביד חופר פנימה הרבה זריקות טובות לשחר אמיר שפשוט לא נכנסות מוטטי ללייס דן, איזה מעלה קבוצה שלו עם 14 פז סל ועבר נפולה עושה את שלה הגיעה לכאן במטרה לנצח וגם יצאתי ניצחון למרות הנקודות הללו